בוקר טוב ושבוע טוב לכל חברי הדף. שלשום היה היום הכי קצר בשנה, 21 ביוני, והייתה משמעות מאוד חשובה לביצוע פעולה אמריקאית יחד עם פעולה ישראלית ובלילות הכי קצרים בשנה, משום שמעכשיו הלילה מתארך בדקה ליום עד 21 בדצמבר, ובדרך הזאת היה אפשר לצמצם את מידת הירי של האיראנים לכיוון ישראל, ואכן ככה נעשה, וגם זה חלק מהשיקולים במבצע. לילות קצרים מקטינים את יכולות השיגור על ישראל. אני רוצה לדבר על השיגור לפני שנדבר על טראמפ, על עוד נקודה מעניינת שבטכניקה הישראלית-אמריקאית, וזה נקרא טכניקת בן לאדן. מה הכוונה? בזמנו שהאמריקאים רצו להוריד את בן לאדן באפגניסטן, הם נתנו הוראה לכל הכטב"מים שלהם להרוג באפגניסטן כל בן אדם שהולך במדבר מעל גובה 1.90 מטר, לירות אליו טיל, להרוג אותו. הם הרגו מאות אנשים אמריקאים, ככה עובדת אמריקה, במטרה להרוג את בן לאדן. הם לא הצליחו, אבל זה נקרא אסטרטגיית בן לאדן. ולאן אני חותר? ישראל השתמשה להערכתי בדבר דומה, שבה האורך של המשגרי טילים האלה זה 18 מטר, הטיל הוא 18-20 מטר, אז האורך של המשגרי טילים זה 18-20 מטר, אז כל כלי שבאיראן, במדבר, שהיה לו אורך 18-20 מטר, הוא שמד באופן אוטומטי, או בדקו אותו אם הוא משגר טילים או לא משגר טילים, היום ניתן לבדוק. כלומר, היה פה חלק מהפענוח, גם היה פענוח אוטומטי, כלומר, יצרו פה בנק מטרות אוטומטי, שמזהה, הוא מזהה רכב באורך של 18-20 מטר, חשד לירי, למשגר ירי, והוא הושמד. אז זה נגמר, זה גם חלק מהטכניקה. כלומר, הרעיון היה להביא מקסימום מטרות במינימום נזק. עכשיו לגבי האיראנים, הם נמצאים קצת בהכחשה. לפי מה שהאמריקאים אומרים, אנחנו לא ראינו את הצילומים. הושמד המתקן בפורדו, הושמד המתקן באספהאן, הושמד המתקן בנתנז. נכון, יש להם 450 קילו חומר נפץ, אורניום, מוכן לפעולה. אני לא מניח שהם יעשו איתו משהו, וגם אם יעשו איתו משהו, יש על זה תוכניות מאוד מוגדרות ומאוד מפתיעות של צה"ל, שכרגע לא העת לפרטן. ולמעשה אנחנו נמצאים במצב שהאיראנים בהכחשה הם לא מבינים, כמו שחיזבאללה לא הבין, כמו שחמאס לא הבין, הם לא הבינו לאן הדברים מתגלגלים. ואני רוצה להעיר לשר הביטחון ישראל כץ, שלעולם אתה בתור שר ביטחון לא מצעיר על מטרות של צה"ל. לעולם שר ביטחון, לא, כמו שליברמן הצעיר בזמנו שהולך לחסל את הנייה ואסמאעיל הנייה וסינואר, וזה עלה לצה"ל בהרבה מאוד נזקים. שר ביטחון לעולם לא מצעיר מה המטרות של צה"ל, צריך להתאפק. אתה לא אומר, אתה אומר שר הביטחון בעד שלום, זה מה שאתה אומר. פשוט עניין מודיעיני מקצועי. עכשיו ככה, טראמפ ביצע את הפעולה, כולם אמרו שהוא יצא צ'יקן, יכול להיות שגם זה חלק ממערך ההונאה, אבל הוא הבין שהוא נמצא בנקודה שזה או לנצח או להפסיד את הכל, והוא באמת נכנס למערכה לטובת ישראל ולטובת אמריקה. ושוב פעם אני רוצה להגיד משהו, שאנשים לא שמים לב לפרטים הקטנים, אבל האיראנים ניסו להוריד את טראמפ פעמיים, האיראנים ניסו לחסל את טראמפ פעמיים, שהוא לא היה מועמד נשיא, וזה דבר מאוד מאוד מסוכן שהם עשו, וזה ישב לו מאחורה בראש, וזה חלק מהשיקולים שלו לתקוף את האיראנים, משום שהוא מבין שהוא מטרה. עכשיו, לגבי צריך להפריד פה בין הצבא, אנשים לא יודעים. יש צבא של משמרות המהפכה, שזה נאמן לשלטון החומניסטי, ויש צבא האיראני. עכשיו, אני לא יודע כמה הצבא האיראני להוט להילחם, בינתיים את רוב הלחימה עושה הצבא של משמרות המהפכה, אבל עכשיו נוצרה ההזדמנות ההיסטורית לבוא ולשחוק את כל הצבא של משמרות המהפכה. למי שלא יודע, הושמדו אחרוני המטוסים, לפי הדיווחים, אני לא ראיתי את זה, הושמדו אחרוני המטוסים F-14 שנקנו בשנת 1979, ולמעשה נוצרה הזדמנות להחזיר את הגלגל ל-1979, ערב המהפכה האיראנית-מוסלמית, כשחומני נחת עם מקל סבא,
מפריז לטהרן, נחת עם מקל סבא וכבש את השלטון, ללא כדור אחד. ללא כדור אחד. ככה זה עובדת מהפכה, שהיא מהפכה שהיא עומדים מאחורי האנשים. למעשה, סוכן מוסד עמד מאחורי איראני בשנת 1979, מאחורי חומני, בשדה התעופה בפריז ב-1979. הוא התקשר למוסד ואמר להם, האם לחסל את חומני? הפחדנים שמה, והיום כולם מצרים על זה. ורבותיי, איפה שטועים צריך להגיד, טעינו בגדול וצריך ללמוד מזה. אמרו לא לחסל, חומני נחת, הייתה מהפכה באיראן. המהפכה הזאת אחרי זה שהביאה את המהפכה של האחים המוסלמים ורצח סאדאת ב-1992, ב-6 באוקטובר, רבותיי, תזכרו, הרבה מאוד אירועים סביב ה-6 באוקטובר, 7 באוקטובר, הריגה של סאדאת בניסיון לפוצץ את הסכם השלום ב-81, אבל ההסכמים לא קרסו. זה בניגוד לטענה שהסכמי אוסלו קרסו על בסיס של פעילות של כך. זה ניסיון של כך, אבל ההסכמים לא היו אמורים לקרוס, כי הם לא היו יציבים. ומשם המהפכה האסלאמית כבשה את כל המזרח התיכון, מאיראן, דרך מצרים, האחים המוסלמים, עד כמעט אובדן השלטון ב-2011, שאובמה עודד, הכוחות הליברליים, עודדו את האיראנים מתוך הכלה ופחד, מה שגם קרה אצלנו, הפחד מתמודד עם האיראנים, עד לרגע שהמטוטלת הגיעה, אני רוצה להזכיר עוד דבר אחד שקרה פה, וזה הכניעה של אהרון ברק לחמאס ב-1992, ב-1991, שאפשר להחזיר את החמאס מלבנון. ורבותיי, ברגע שבתי המשפט נותנים זכויות עודפות לזרים או לאויבים, זה דבר מסוכן שאסור שיקרה, וזה חלק מעידוד המהפכה החומנית, האיראנית, הזדין, כל הסיפור הזה, שהחזרת החמאס מלבנון ב-1992, אנשי החמאס, אלה שנהרגו עכשיו, לפני 30 ומשהו שנה, כמעט 40 שנה, ולמעשה כל המטוטלת של השיעית, סונית, דתית, על נחש חזק שמאלה, בעידוד כוחות השמאל, עד שכמעט החריבו את מדינת ישראל. אבל למזלנו ברגע האחרון נתניהו לא נשבר, ואובמה לא נשבר, ואתם לא נשברתם, ואני לא נשברתי גם, למרות שניסו לשבור אותנו ולא הצליחו. והדבר הזה הביא לזה שישראל מגיבה, תוך כדי צעקים, שלום, לא עכשיו. תוך כדי זה שמבצעים, נתניהו מבצע מהלכים דרמטיים. נתניהו מבין שפיקוד הצבא הוא לא מתאים למשימות הבאות, שולח את הרמטכ"ל הביתה. גם לרמטכ"ל הזה צריך להודות שהוא ברוב חולשתו גרם להתקיפה ב7 באוקטובר, ועוד אנשים יגידו שהיה לנו מזל גדול עם התקיפה ב7 באוקטובר, למרות כל ההרוגים שהיו שם. וצה"ל תוקף, וצה"ל עובר למתקפה, וצה"ל מצליח לשנות את המערכה בעזה, מצליח לשנות את המערכה בלבנון, ותוך 8 ימים משמיד את רוב הגרעין האיראני. עכשיו אני רוצה להגיד לגבי התקיפות באיראן. בסך הכל חיל האוויר ביצע בין 1,000 ל-1,400 גיחות תקיפה, בין 1,000 ל-1,500 גיחות תקיפה, שזה, אם שדה הקרב היה במרחק של 100-200 קילומטר, אז היינו מבצעים בזמן הזה 6,000 גיחות, הוא ביצע 1,500, כלומר רבע. הזמן הזה זה זמן הפגיעה, זמן היירוט גדול פי 4 מזמן יירוט רגיל במבצעים רגילים של צה"ל באזור מדינת ישראל, ופשוט לקחו את המטרות ופגעו במטרות, ועכשיו השיטה צריכה להיות של שחיקה של הצבא, של משמרות המהפכה עד הפלת השלטון, וכי כרגע אין דרך. עכשיו, מה שקרה לאיראנים, כבר אמרתי את זה, יש בזר טורקי ויש בזר איראני, והם לא מבינים, מה טראמפ אומר להם, ובוודאות, הם לא מבינים, הם חושבים שהוא מנהל איתם איזה משא ומתן, הם לא מבינים, ופשוט הכל זה נקרא מיסקלקולציה. הם לא הבינו מה טראמפ רוצה, הם לא הבינו מה אנחנו רוצים, הם האמינו שהם מסוגלים להכל, הם קצת התבלבלו, וזה מה שקרה להם, פשוט זה. אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. אני כבר ביום השני המלחמה, וכולם זוכרים, אמרתי למה אין וולקנים, ולפני חצי שנה אמרתו שצריך לשים וולקנים מההנחיה מרחוק, ובאמת פנו אליי, וצה"ל שם וולקנים בירי מרחוק,
וולקני בירי מרחוק, למי שרואה את התמונה, פשוט נקרא וולקן על תותחי סרבו. תותחי סרבו זה תותחים חשמליים, כמו הג'ויסטיק של הילדים, שאתה יכול לראות, אתה שם את התותח פה, ואתה נמצא 2 קילומטר מאחוריו, ואתה יכול לבצע ירי, והירי הזה 2 קילומטר, ולמעשה העצה הבאה שלנו לצה"ל זה להעביר את עזה דרומה. כלומר, ברגע שאנחנו נעביר את עזה דרומה, מדרום לנחל ואדי עזה, הרכב הזה שלך? כן. טוב, לא לגעת. זה ברור שלא. טוב, ברגע שאנחנו נעביר את ישראל, נעביר את עזה מדרום לוואדי עזה, תתחיל שם השבירה האמיתית, ואנחנו צריכים ללכת, תמיד לראות, להבין שהמהלכים הכואבים והאכזריים זה המהלכים הנכונים לביצוע, וככה זה קורה, ופשוט לקבל את האחריות, בשביל שהעולם מבין, כרגע העולם מבין שאנחנו רציניים ואנחנו פועלים, והולכים לפתרון שיהיה מתאים לנו, ולא לאיראנים, משום שהאיראנים פה, איך אומרים, הם בנו פה אימפריה ב-30 שנה, והיא התמוטטה, ואנחנו עכשיו הולכים לשנות את המזרח התיכון ובכל הכוח, ואותו דבר צריכו לטפל בפלסטינים. אז בקיצור, לכל מי שרואה, ההמתנה הייתה שווה, ועשו פה הרבה מאוד פעולות נכונות, וגם רואים את זה בסקרים, שאנשים, סקר מדהים, רבותיי, מה שנקרא סקר חוצה מפלגות, או סקר חוצה מחנות שהיה שלשום, שנתניהו נתפס בציבור בתור מי שהוא לא מבצע פעולות באופן אישי, לא להימלט מבית המשפט, ולא להימלט מהפרקליטות, ולא להימלט מזה, אלא ממניעים לאומיים, וזה גם חשוב לכל הבחירות. וטוב, זה פחות או יותר כל הדברים שאני לא אספיק להגיד את הדבר הבא, אבל זה מחר. עוד דבר שאני חושב שגם אמרנו אותו לפני 4 חודשים, בכל הנגיעות שלנו באיראן, חשוב להבטיח לסינים שהסינים מקבלים את כל הנפט של איראן. חשוב מאוד לישראל להגיד לסינים שאנחנו מעבירים את כל הנפט של איראן לסינים, כי הכלכלת סין תלויה בנפט האיראני, ואנחנו לא צריכים פה את הסינים שיסתובבו לנו, וגם להראות לסינים שאנחנו לא פוגעים באינטרסים שלהם, ואנחנו הולכים איתם, ולהפך, יש לנו אינטרס שכלכלת סין תצמח, ואני בטוח שגם טראמפ אמר את זה לסינים, ולא צריך להתרשם מכל התרגילים הסיניים והכל, זה בסדר, לכולם מותר לעשות הטעיות, וכמובן צריך להגיד תודה גם לכל מי שהשתתף במבצע הזה, שזה מבצע שירשם תולדות העולם, ומי שמרגיש את ההרגשה הזאת עכשיו, ורבותיי, בלי שאנחנו ניכנס לאופוריה, זה הרגשה דומה, היה במלחמת 6 הימים, מבצע מוקד 6, שהשמיד את כל צבאות ערב. אני חושב שהמבצע הזה הוא די דומה ביכולות, מבחינת, נכון, התקדמנו מאוד, אז טייסים היום מנווטים עם מצפן וסטופר. למי שלא יודע, ב-67 טייסים נווטו עם מצפן וסטופר, בהרבה מאוד טיסות, זה היה בחלק מהאימונים. ומבצע מאוד מוצלח, 2,000 קילומטר, אבל צריך לזכור שיש לנו אויבים, צריך להיות מוכנים להפתעות. ותודה רבה לכולם, ושתפו, וממשיך בשידור הבא, מקווים שהשידורים מעניינים. תודה רבה.